שלום לכם. בסרטון הקצר שלפנינו נוכל לראות איך אנחנו יכולים לקחת כמעט כל נושא לימודי, להפוך אותו למיצג ויזואלי, ולאחר מכן גם להנפיש אותו, ובאמצעות המיצגים האלה להבין האם מי שיצר את המיצג או מסתכל עליו, יכול לראות לעומק, להבין את התכנים לעומק, למדוד הבנה, למדוד ראייה רחבה יותר, וכמובן לרדת לפרטים של נושא שאותו אנחנו לומדים. אז את ההנפשות אנחנו נעשה עם גרוק, שבמנוי החינמי מאפשר לנו לעשות בקלות סרטונים של 6 שניות, אבל אנחנו נתחיל עם ג'מיני. אנחנו נבחר נושא, בחרתי נושא שתכף יהיה מאוד מאוד אקטואלי, משלוח מנות בפורים. בשלב ראשון אני מתיידדת עם הנושא, מבקשת מג'מיני לכתוב לי איזשהו ריסרצ' בעניין, מעלה את התכנים שאני רוצה, זה כמובן לא חייבים להתחיל ככה, אפשר גם להתחיל מתוך החומר שלימדנו או שלמדנו, או בכל שיטה אחרת. אחרי שיש לי כבר גוף ידע שאני עומדת מאחוריו, הוא באמת מייצג את מה שאני רוצה להביא לידי ביטוי באמצעים ויזואליים, אז אני לוקחת את המידע ועוברת לחלונית חדשה בג'מיני, מהסיבה הפשוטה שאם אני רוצה לעבור לננו בננה, אז הוא באופן אוטומטי מחליף שיחה חדשה. אז בהתאם לדוח שצירפתי מהשיחה הקודמת בג'מיני, ביקשתי ממנו שייצר לי תמונה של משלוח מנות, שמביאה לידי ביטוי כמה שיותר מהפרטים, נתתי לו גם איזושהי הזדמנות לסגנון, וכמובן צירפתי את הדוח כולו. זאת התמונה שהוא יצר, אפשר להתווכח עליה. אני בכל מקרה שאלתי אותו למה דווקא התמונה הזאת, הוא ממש הסביר לי גם את הליבה ההלכתית ומה רואים ואיך מביא לידי ביטוי, וניתן לראות שבסך הכל הוא בהחלט ירד לפרטים, וממש שם לב מה הוא מכניס בתמונה ומה לא, ואיך כל אחד מהפרטים שהוא הכניס לתמונה אכן משקפים את מה שאנחנו יודעים על משלוח המנות, מתוך מה שראינו, אפילו הגדיל לעשות, וצרף לנו גם קצת סולידריות עם החיילים, לגמרי נמצא בעניינים. אחרי שאני החלטתי שאני מרוצה עם התמונה הזאת, אותה אני תכף אעלה לגרוק, אני ביקשתי ממנו, כאן בהמשך לשיחה הזאת, לכתוב לי תסריט שיעביר את רוח הדברים, יותר מה רואים, מה שומעים, ואיך זה באמת מביא לידי ביטוי גם את רוח החג וגם את מה שנכתב בדוח. הוא כתב איזשהו תסריט, אני קצת התווכחתי איתו על העניין, בסופו של דבר ביקשתי שהפרומפט, למעשה, התסריט הוא הפרומפט לגרוק, יהיה כתוב באנגלית, העתקתי אותו והלכתי לגרוק. אני מזכירה לכם שבגרוק כל מה שהייתי צריכה לעשות זה להיכנס לגרוק, לבחור את ה-Imagen, לעשות upload image, העליתי את התמונה שלי ושילבתי כאן את הפרומפט, באופן ספציפי ביקשתי ממנו שידבר בעברית. אני כבר רוצה להגיד שזה לא תמיד מצליח, במיוחד אם אתם רוצים שיגיד מילים ספציפיות, צריך לנסות לנקד, בעברית לעתים יכולות להיות בעיות, אבל בוא נראה מה הוא נתן לי. תודה רבה, חג שמח. בבקשה. נעים להתאחד ככה. תודה רבה, חג שמח. בבקשה. נעים להתאחד ככה. אז עיניכם הרואות, אפשר לראות ממש מהאופן שבו היין והחלה נכנסים ביחד לתוך המשלוח מנות, שילוב אנשים, הרבה מאוד נקודות, זאת אומרת רק מהסרטון הזה, כשמסתכלים עליו, אפשר, גם מי שצופה יכול לנסות לחלץ החוצה איזה דברים אנחנו רואים כאן שהם מתאימים למה שלמדנו ספציפית על משלוח המנות, לחילופין אם מישהו אחר מכין את הסרטון, הוא יכול לכתוב להסביר למה הוא בחר דווקא את הדברים האלה. כמובן שאם הסרטון לא מספיק מוצא חן בעינינו, אנחנו יכולים להיכנס ולערוך את הפרומפט ולהכניס בו שינויים. אז למעשה ראינו איך אנחנו יכולים לקחת כמעט כל נושא לימודי, נתתי הדגמה על נושא אחד, זה ממש לא משנה, ליצור תמונה רלוונטית שתסביר למה היא מביאה לידי ביטוי את הנושא בצורה מסוימת, ולאחר מכן גם להעביר את אותה התמונה לוידאו קצר, שגם הוא ממשיך להעביר את המסר. אז זה הכל להיום, שיהיה בהצלחה.